בוקר טוב לכולם. היום אנחנו עוברים את הירדן מזרחה למחוז בלקה של ממלכת ירדן. ממלכת ירדן מחולקת ל-12 מחוזות, ואחד המחוזות, אחד הגדולים שבהם, הוא מחוז בלקה בקוף. האם יש קשר בין שם המחוז לבין בלק, שמלך פחות או יותר בדרומו של המחוז הזה, בתור מלך מואב? מי יודע, אנחנו לא באמת יודעים. במקורות ההיסטוריים השם בלקה מופיע לראשונה רק על סף ימי הביניים, סוף ימיה של האימפריה הביזנטית. מכל מקום, בתוך מחוז בלקה יש כמה נפות, ונפה אחת היא נפת דר אללה, שבמרכזה עיר בשם דר אללה. דר אללה בערבית פירושו, על פי האתר הרשמי של העיר, מנזר, דר זה תמיד מנזר, ועלה העליון, כן, הבעיה בגלל שהמקום הוא כביכול גבוה. אבל מזה שנים רבות המחקר הגיאוגרפי של ארץ ישראל מזהה את המקום הזה עם המקום שנקרא בספרות חז"ל תרעלה. דמיון השם תרעלה ודר אללה הוא ברור למדי, והמיקום גם הוא מתאים. מדובר ב מסכת מגילה בירושלמי, כשמנסים לזהות מקומות בארץ ישראל, ותרעלה מזוהה עם סוכות המקראית. אז יש לנו איזשהו זיהוי, כן? תרעלה היא דר אללה, דר אללה היא סוכות המקראית, ואנחנו מדברים על פחות או יותר כביש 90 הירדני, זה ממזרח לשכם, כ-30 קילומטר ממזרח לשכם. והמקום הזה כמובן יש במרכזו תל ארכיאולוגי יפה, והוא נחפר בשנות ה-60, אחר כך היו עוד כמה מחזורי חפירה, ובאפריל 67, ממש חודשיים לפני פרוץ מלחמת ששת הימים, עולים החופרים מאוניברסיטת ליידן שבהולנד על איזשהו מבנה עם שני עמודים במרכזו, שהם אחת ההשערות לגביו היא שמדובר במבנה פולחני, כלומר בעברית פשוטה מקדש, על רצפת המבנה, תוך כדי החפירה, התברר להם שפזורים כל מיני פיסות וחתיכות של טיח. אני לא יודע אם אי פעם נתקלתם בחפירה ארכיאולוגית בטיח מפורר על הרצפה, אבל טיח זה דבר מפורר, זה דבר שמתפורר, וברגע שאתה נוגע בו הוא מתפורר עוד יותר, עד שאתה מזהה שמדובר בטיח, אתה גם דורך עליו. בקיצור, חבל על הזמן. אבל ברגע ששמו לב שיש שם משהו, אז באמת הכל נכנס להילוך איתי הרבה יותר, ומתחילים ללקט את הפיסות הכתובות מן הרצפה, ומתברר שכן, כמו שאמרתי, יש טיח ויש עליו שרידי אותיות. המצב השרידים האלה הוא בכי רע, כן? להבדיל מהכתובות האחרות שראינו עד היום, שכולן היו ברורות, לא שאת כולן הבנו, אבל לפחות הן היו כתובות ברור. פה, בגלל המצב, בגלל החומר, אנחנו מדברים באמת על שחזור קשה מאוד, שלקח די הרבה זמן. אנחנו מדברים פה על עשרות רבות של פיסות טיח, שלא כמו חרס שנשבר או אבן שנשברת, הצירוף שלהם של פיסה אחת לשנייה הוא בעייתי גם כן, שוב, בגלל ההתפוררות, בגלל שהשוליים לא נשמרים חדים כמו ברגע השבירה הראשון. אז תוסיפו, הטיח הזה הוא טיח פוסט-טראומטי, כן? הוא גם נפל מהקיר ונשבר והתפורר, ואז הוא גם עבר כמה אלפי שנים שישבו עליו כל מיני שרידים אחרים, ואז הוא גם עבר חפירה ארכיאולוגית, שהיא בעצמה בעיקר תהליך של הרס. והתוצאה היא, כמו שאמרתי, עשרות רבות של פיסות טיח מפוררות, שעבודת נמלים להרכיב אותם, ובאופן באמת מעורר הערכה, יש צירופים. לא את הכל הצליחו לצרף לכדי טקסטים מלאים, אבל בסך הכל אנחנו מדברים על הצליחו להרכיב שתי קומבינציות גדולות של טקסט. מה שאתם רואים פה זו הקומבינציה הראשונה, או הצירוף הראשון, כפי שזה נקרא. כמו שאתם רואים, הוא מקוטע למדי, אבל שוב, זה לא רק על פי ריפוי של חתיכות אחת לשנייה. אפשר לראות כאן כמה חתיכות שמצטרפות זו לזו לפי קווי השבר, אבל גם לפי המקום שבו הם נמצאו על הרצפה. אני מוכרח לומר שבסך הכל בארץ, ארץ ישראל רבתי, הממצא מהסוג הזה הוא לא מאוד מאוד נפוץ. יש לנו מספיק מקומות שיש בהם ציורי קיר וכאלה, אבל הממצא דומה שאני יכול לדבר, לומר עליו משהו,
הוא הממצא מתקופה הרבה יותר מאוחרת מבית הכנסת של רחוב, בית הכנסת שהתפרסם בגלל כתובת הפסיפס הענקית שנמצאה בכניסה שלו, כתובת פסיפס הלכתית, אבל באותו בית כנסת עצמו יש גם 8 כתובות על הטיח, וכולם נמצאו באותה צורה, על הרצפה, מפוררות, שצורפו אחר כך בעמל נמלים, ואחת מהן פורסמה עד היום, והשאר מחכות לפרסומן. טוב, בקיצור, זוהי הכתובת, וכמו שאמרתי, החפירה בשנות ה-60, הצירוף הקשה וכל השאר, הכל נמצא היום במוזיאון ברבת עמון, אני לא ראיתי את זה בעיניים, לא הגעתי לשם בשביל לראות את זה, אבל הפרסומים הם רבים, ואם אתם מצליחים לראות בתמונה, אתם יכולים לראות שיש לדיו שני צבעים, יש מסגרת שאפשר לראות אותה למעלה ומשמאל, המסגרת הזאת היא אדומה, האותיות עצמן כתובות בשחור, אבל גם בין השורות הכתובות יש כמה שורות או חלקי שורות בכתובת אדומה. אז אין לנו מושג באמת למה, שוב, אין לנו את הכתובת השלמה ביד. יש לנו כתובת מקוטעת מאוד, וגם במה שהצלחנו לשחזר, הקריאה היא לא תמיד חד משמעית. ניתוח הכתב עצמו העלה שאנחנו מדברים פה באמת על הכתב העברי, פניקי, משהו על הגבול, יש פה השפעות ארמיות בכתב הזה, לא ניכנס לכל הדקויות של סגנונות הכתיבה. התיארוך של האתר הוא תיארוך שהוא גם ארכיאולוגי וגם מעבדתי, או נאמר משהו על תיארוכים של ארכיאולוגיה בכלל, כמה מילים על לטובת מי שאולי לא כל כך מתמצא. כשאנחנו מדברים על תיארוך של כתובת, יכולים להיות לה 3 סוגי תיארוך. אחד היסטורי על פי שמה של דמות שנזכרת בכתובת ושתאריכה ידוע. למשל, כתובות שבהם נזכרים שמות של מלכים, כמו מישה מלך מואב, זה כתובת שיש לה תיארוך היסטורי מדויק. למה? מאיפה אנחנו יודעים את הכתובת של מישה מלך מואב? כי מישה נזכר במקרא בזיקה לאחאב. אחאב נזכר בכתובת של שלמן 10. מאיפה אנחנו יודעים את זמנו של שלמן 10 השלישי? או... זה בגלל שאנחנו מכירים את רשימת מלכי אשור, ואצל אחד מהם נזכר איזשהו ליקוי חמה שאירע בתאריך זה וזה, שנראה בנינווה בין השעות האלה והאלה, ואת זה אנחנו יודעים לחשב בצורה מתמטית. אז זה שרשרת די ארוכה של טיעונים, אבל כל אחד מהם מוביל לשני בצורה ישירה, ולכן יש לנו תיארוך יציב מאוד, מישה, אנחנו יודעים בדיוק מתי הוא אמור למלוך. בכתובת שלנו, שאתם כבר יודעים שמוזכר בבלעם, זה יותר קשה, כן? כי בלעם, הזיווג היחיד שלו במקרא הוא עם משה רבנו. מתי התיארוך שלו? אנחנו לא יודעים. הוא לא עומד בזיקה לשום דמות היסטורית מוכרת מכתובות אשור או מצרים, שאפשר לתארך שם על פי אירועים אסטרונומיים. ורבים מחוקרי המקרא שמטילים בכלל ספק בקיומה של דמות כזאת, אז מי יודע על מה מדובר, מתי מדובר, מתי נכתב הטקסט המקראי? אמנם בלעם נזכר בספר במדבר, ספר במדבר מתעד את אירועי יציאת מצרים, אבל א', מתי קרתה יציאת מצרים, ב', מתי נכתב ספר במדבר, ג', האם כל מה שנכתב בספר במדבר הוא אכן היסטורי? בקיצור, פה זה לא עוזר. התיארוך השני שיכול לעזור לנו בכתובות הוא תיארוך ארכיאולוגי, זאת אומרת לדבר על השכבה שבה נמצאה הכתובת, ואז אנחנו יכולים פחות או יותר לדייק. תיארוך ארכיאולוגי, שוב, לא תמיד הוא מדויק מספיק. אתה יכול לומר שכבה מסוימת טווח של עשרות, לפעמים מאות שנים. אז ככה שאתה לא תמיד יודע על פי השכבה הארכיאולוגית את הזמן המדויק של הכתובת. והתיארוך השלישי הוא באמת התיארוך הפיזיקלי. זאת אומרת, במקרה שמדובר בחומרים אורגניים שיש בהם פחמן, אנחנו יכולים לעשות להם בדיקה מעבדתית הנקראת בדיקת פחמן 14, שמסתמכת על אחוז מזערי מאוד של איזוטופ רדיואקטיבי של היסוד פחמן שנמצא בכל חומר אורגני. ומכיוון שזה יסוד רדיואקטיבי, אז מרגע שהייצור מת ומפסיק לקבל פחמן חדש, היסוד הרדיואקטיבי הזה דואך.
ויש לו זמן מחצית חיים, ואפשר לחשב אותו, הוא הופך להיות חנקן, ולפי אחוז הפחמן 14 שנמצא בחומר שאותו בדקנו, אנחנו יכולים לחשב את גילו ברמת דיוק, גם כן סבירה, אבל לא. ככל שהזמן יותר רחוק, הפערים הפלוס מינוס הולכים וגדלים. אז אנחנו פחות או יותר, הכתובת הזאת מתוארכת על פי כל המדדים האלה, לא על פי ההיסטוריה, אבל על פי הארכיאולוגיה, על פי פחמן 14, פחות או יותר לסוף המאה ה-9, תחילת המאה ה-8. סביב שנת 800 פלוס מינוס. כן. אז אנחנו ככה לא רחוקים מאוד מהכתובות שלמדנו עליהן בפעמים קודמות, אבל הנה יש לנו פה תיארוך. אוקיי, אז יש לנו ככה, אז יש לנו כתב שמושפע אולי קצת מהכתב הארמי, ויש לנו פה שפה שהיא כבר הרבה יותר קשה. כן, לפני שאני ניגש אל הטקסט עצמו, ואנחנו קוראים אותו, אז זה לא בדיוק עברית, כן, איש חוזה אלוהין הוא, אני קורא בשורה העליונה, קוראים לבחור בלעם בר באור, בר זה ארמית. אבל מצד שני, כה יפעל בשורה השנייה, זה לא בדיוק ארמית, זה כבר יותר לכיוון הפניקי. בעיקרון זה יותר דומה לעברית מאשר לארמית. אז באמת יש דעות רבות בין החוקרים על איזה שפה מדובר בכלל. ולפי זה, האם אנחנו יכולים לזהות אתנית מי כתב את הכתובת הזאת. אז אוקיי, אנחנו נמצאים פחות או יותר באותה נקודה שאותה אני חוזר ומדגיש בכל השיעורים. עובדות מעטות, השערות מרובות, הררים התלויים בסערה, מה שנקרא. בעיקר אנחנו נחלקים פה לשתי אסכולות, כאלה שרואים בזה איזשהו ניב שמושפע מהארמית, וכאלה שאומרים, לא, אנחנו לא יודעים, יש פה איזשהו ניב מקומי, שאנחנו לא מכירים אותו ממקומות אחרים. נרצה, נקרא לו גלעדי. אוקיי, אז הנה לנו כבר כמה נקודות אחיזה. יש לנו תאריך, יש לנו זיהוי של הכתב, פחות או יותר, ויש לנו השערה מסוימת על השפה שבה מדובר, אין לנו מושג מי כתב את זה. האם המבנה הזה הוא אכן מקדש? אם יש לו מאפיינים של מבנים, של מבנה פולחני, אז יכול להיות שזה קשור גם לטקסט עצמו שנמצא על הקירות, שיש לו כנראה תפקיד דתי, שזה מסתבר מתוכנו של הטקסט. אז אוקיי, בואו ונראה מה באמת מספר הטקסט ונראה מה כתוב בו. אז קודם כל, אני מדגיש שוב, כל הסוגריים מרובעים זה שחזורים. כשאנחנו קוראים בשורה העליונה ספר בלעם בר באור, אז אתם יכולים להגיד לי, אם לא כתוב פה בלעם בר באור, כתוב פה לעם ריש. אבל בשורה שמתחת לזה יש לנו מם בר באור, ובשורה הרביעית כבר כתוב במפורש בלעם בר באור. אז ככה שהשחזור הזה הוא ודאי. אוקיי? כשאפיגרפים מפרסמים כתובת, יש להם כמה סוגים של סימונים. הם יכולים, כמו שאמרתי, השחזורים ניתנים בתוך סוגריים מרובעים. לפעמים יש אות שהיא משוחזרת חלקית, זאת אומרת חלק ממנה השתמר, והמפענח די בטוח שמדובר באות מסוימת, אז הוא כותב אותה, אבל עם נקודה מעליה. ואז אתה יודע שהאות הזאת לא בטוחה. בתעתיק הזה שאתם רואים כאן, על המסך לפניכם, לא הקפדתי על כל הדקויות האלה כדי לא להקשות יותר מדי על קריאת הרצף, ובואו נראה מה כתוב לנו כאן, על פי אחד הפענוחים המקובלים. ספר בלעם בר באור. ספר, כבר על המילה ספר אני יכול להגיד שהיא לא בטוחה. יש כאלה שקראו פה ייסורי. אולי, ספר יותר הגיוני. ספר אגב, גם במקרא פירושו טקסט. זה לא מה שאנחנו קוראים ספר, אלא הטקסט הוא הספר. ספר בלעם בר באור, איש חוזה אלוהין הוא. עברית, נכון? אין צורך להסביר. ויעטו אליו היא, אלוהין בלילה. אני כבר יכול לומר, מדובר פה באדם שאיננו מונותאיסט, האלים באים אליו בלשון רבים, בלילה. וחסר, היי, כמסע אל. אחת השלמות היפות הן ויחז ויחז מחזה כמסע אל. כן? הוא חוזה בלילה את מה שאומרים לו האלים. כלומר, האם זה חלום? קשה מאוד לדעת. ויאמרו לבלעם בר באור, מי אומרו? האלים כנראה, האלים שבאו אליו בלילה, אמרו לו, כה יפעל בלא אחראה, או משהו דומה לזה. כך הם יעשו, כך הוא יעשה, כך יעשה, בלי לאחר. איש לא ראה כנראה, והשלמה המקובלת, איש לא ראה מה שמעת. טוב, אז אמרתי, השורה פה לא ברורה לחלוטין, אבל יש פה איזושהי אמירה, אומרים לבלעם יקרה כך וכך,
לא כתוב כאן מה יקרה, אבל כן יש לנו את התגובה. ויקום בלעם מן מחר, ובסוף השורה כתוב, אני מדלג משורה 3 לשורה 4, ובכו יבכה. ולפני כן אפשר להשלים, ולא יוכל, במילה אחת. וו למד יוד חף למד, ולא יוכל. כלומר, הוא צם, ובכו יבכה. בלעם קם בבוקר ובוכה. ולא אומר מה הוא ראה. ויעל עמו אליו, ויאמרו לבלעם בר באור, למ תצום ולמ תבכה? שוב, תשימו לב שאנחנו יכולים להשלים שורה על סמך מה שנכתב בשורות שאחריה, אז כנראה שבאמת לפני כן היה כתוב שהוא לא אכל ולא שתה. למ תצום ולמ תבכה? מי שנזכר בגנדי, ההודי, כן, שישב על רצפת ביתו וצם במשך ימים שלמים, עד שעמו עלה אליו ואמר לו, למ תצום ולמ תבכה? אז הנה הוא עושה בדיוק אותו דבר. ויאמר להם, שבו אהבכם, כלומר שמו, ואני אספר לכם, מה שדאין עבדין. מי זה השדאין האלה? אנחנו מכירים את השם שדאין, אבל אנחנו מכירים אותו בלשון יחיד, מהמקרא, כאחד משמותיו של האלוהים שלנו, אל שדאי. אבל אצלו זה רבים. כמו שאצלנו המילה אלוהים היא כאילו ביחיד, אבל אלוהים היא בצורת רבים. ולכו ראו פעולת אלהין. אלהין התייחדו, כלומר נאספו וניצבו שדאין מועד. ואמרו, שוב אני לוקח את אחת הפרשנויות הקיימות, לשמש תפרי סכרי שמיים בעבכי. כן, הם אומרים לשמש, תתפרי את השמיים בעבים, כלומר שם חושך ועל נוגה. המילה הזאת עתם או אולי עולם, לא בדיוק ברור מה היא אומרת. ואל סכרכי, תהווי חותם באב חושך, כן, אל הסכר ששכרת את השמיים, תחתמי באב חושך ואל תהגי עד עולם. דרמה גדולה. הוא ניבא על החושך שיחסה את הארץ. יכול להיות שהוא ניבא על ליקוי חמה, כן? בדרך כלל נבואות על ליקוי חמה היו מאוד מאוד מפחידות, ואם הליקוי חמה הזה גם מתגשם, אז בכלל זה נורא והיום, ולפעמים היה החוזה מתפלל כדי שליקוי החמה לא יבוא, והוא באמת לא בא. ואז זה היה עוד יותר מוצלח. וכאן מתחילה רשימה מאוד מעניינת של בעלי חיים. כי סיס, עגור, חורפת, נשר, וכל רחמין, יענה, בני ניצץ וצידה, אפרוחי ענפה, דרור, נשרת, יון וציפור. צפר החובב בלעם בן בעור נותן כאן רשימה של ציפורים. שוב, אחת ההשערות היפות הן שאם אכן מדובר פה בליקוי חמה והחושך מכסה את הארץ, אחד האפקטים היפים בעניין הזה זה הציפורים מתבלבלות, הן לא יודעות מה לעשות. כן, הן בערך כלל הולכות לישון בחושך, אבל פתאום החושך מגיע באמצע היום, מה עושים? והציפורים מתרוצצות. אז האם על זה מדובר? אולי. השורה הבאה דווקא עוסקת ביונקים, כן? באשר רחלין, יובל, חוטר, ארנבין, אכלו זאב. זה, העולם משתגע בקיצור. זה, הנבואה שלו היא נבואה של משהו נורא עומד להתרחך. חושך, ציפורים נודדות, חיות אוכלות אחת את השנייה. אחר כך בהמשך השורה הזאת כאן למטה יש לנו חמור וקבועין, כן? קוף וצדיק מתחלפות ביניהם בשפות השמיות. כשם שאצלנו ארץ בארמית זה ארקה, עד היום אנחנו עושים הארקה לארץ במערכות החשמל שלנו, אז הקבועים הם צבועים, והקבועים שמעו מוסר גורי שואל. כן, הצבועים שומעים מוסר גורי שואל, טוב. ואחר כך אנחנו עוברים למישור של בני אדם, חכמין, יקחוך, וענייה, רוקחת מור, וכהנה. אז יש פה כהנות, אולי, כן, אם אני קורא את המילה הזאת נכון. לנושא אזור, קרן, חושב חשב, חשב עפודתו אשר עליו, מחזיק הכהן שלנו, אז נושא האזור והחשב והקרן אולי הם סוגים של כהנים. מי יודע, בקיצור, כמו שאמרתי, זה סתום לחלוטין, אבל ברור שמדובר פה על איזשהו קטסטרופה שעומדת להתרחש, ובגלל זה בלעם בדיכאון, ובגלל זה כולם קמים אליו ושואלים, מה אנחנו עושים, על מה אתה ניבא, ומה אנחנו אמורים לעשות עכשיו? זה, בסופו של הצירוף הזה גם מגיעים שמותיהם של האלים, של האלים שגר ואשתר. שהם אלים שהם מוכרים לנו, ושניהם אלים שקשורים לפריון. גם שגר וגם אשתר, ואנחנו מכירים את הביטוי הזה, את הצירוף הזה מהביטוי המקרי, שגר אלפיך ואשתרות צונך, שנאמר בדיוק בהקשר הזה של פריון.
ושוב, אתם יכולים לקרוא הלאה ולעשות ספקולציות ולחשוב על מה מדובר פה באמת, והאם זה באמת הפירוש. ובכל אופן, יש כאן איזושהי נבואת חורבן נורא ואיומה. שהעמו של בלעם, כמובן בלחץ גדול, מה קרה כאן? אני מדלג שנייה על הצירוף השני, שתכף אנחנו נראה אותו, אל המקרא. ועל הסיפור המקראי. אחד הדברים שקל לראות בסיפור המקראי, זה שלמרות שאין קשר בין מה שקראנו עכשיו בטקסט הזה, לבין הסיפור שהמקרא מספר על ההתקלות של עם ישראל עם בלעם, כמה אלמנטים ספרותיים הם כן קיימים כאן. תשימו לב שכך כתוב לנו כאן, אנחנו במדבר כף ב', יש לכם איזה גם בתמסירים, והלכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם ויבוא אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. אני דילגתי פה על ההתחלה שבא בלק המודאג מזה שעם ישראל עומד לכבוש את ארצו, והוא איננו יודע שנאסר על עם ישראל לכבוש את ארצו, מתכונן למלחמה, ואחת ההכנות שהוא מתכונן למלחמה זה באמת הכנה מודיעינית מגית, כן, לגייס לעזרתו קוסם מפורסם, ומדובר פה על קוסם, כי כתוב כאן קסמים בידם, אמנם במקרא הוא לא נקרא קוסם, אבל המילה קוסם בכתובת כן נאמרת, והם באים אליו עם קסמים בידם, ויבוא אל בלעם וידברו אליו דברי בלק, ויאמר עליהם, לינו פה הלילה, ואשיב אותי אתכם דבר, כאשר ידבר השם אליי, ויבוא אלוהים אל בלעם, בלילה, ואומר לו, ויאמר, מי האנשים האלה עמך, וכו' וכו' וכו', ויקום בלעם בבוקר. כל הביטויים האלה ממש נמצאים פה. איש חוזה אלוהים, ויתב אלוהים בלילה, ויאמרו, ויקום בלעם מן מחר, הכל פה. אז זה לא אותו סיפור. אבל המסורת הספרותית שעומדת ביסוד שני הסיפורים האלה, מאוד מאוד קרובה. אנחנו מדברים על, שוב, השם, זה צירוף מקרים יותר מדי נדיר בשביל לומר שלא מדובר על אותו אדם, והדרך שבה מספרים על נבואותיהם דומה מאוד. עוד דבר אחד שדומה, אמנם לא נאמר כאן במפורש, הוא שבלעם מאוד אוהב את הרושם הזה. כן, בסיפור המקראי הוא מספר להם סיפורים, כן, לכו אל ארציכם כי מעין השם לתיתי להלוך עמכם, ואז ויקומו שרי בלעם, ויוסף עוד בלק שלוח שרים רבים ונכבדים. בלעם כל הזמן אומר, אני לא יכול לבוא, אבל משדר כל הזמן, אולי אני כן אצליח, מי יודע, אני אדבר עם אלוהים עוד פעם, אולי אני אשכנע אותו. וכך הוא, בסוף הוא משכנע. כן, אבל אתה רואה עליו שהוא אוהב את הרושם הזה. הוא קם, אז אתה חוזר לסיפור של הכתובת, הוא באמת קם בבוקר, והוא מאוד מבסוט מזה שכולם נאספים מסביבו, ובוכה, והוא בוכה ובוכה, ואומר, מה אתה אומר כבר? מה אתה רוצה כבר להגיד? ואז הוא פותח את פיו, ויוצא נאום נורא והיום. השמות שנזכרים פה, האל, שדי, שניהם נזכרים כמובן בברכתו, כללתו של בלעם, כמה וכמה פעמים. הסיפור המקראי, בסיפור, הוא נחלק לשני חלקים. יש את הסיפור של המסע ומתן בין שליחי בלק לבין בלעם, ויש את הברכות עצמן, שהן שירה. בשירה, השמות החוזרים על עצמם הם אל, עליון, שדי, וגם שם השם כשהוא נזכר בזיקה ישירה לעם ישראל, כאילו זהו האל הלאומי שלהם, אבל בעיקרון הפנתאון של בלעם הוא רחב למדי, והדימויים שלו הם דימויים לגמרי אליליים, כן? אל מוציאו ממצרים, כתועפות ראים לו, יש להם אל בעל קרניים, והוא מנגח לכל הכיוונים, זה דימויים מאוד כנעניים. בעוד שבסיפור, הסיפור מגויר כהלכה, בסיפור נזכר רק שמו של השם, והוא מדבר בשמו בלבד, כן? אבל זה קורה הרבה פעמים במקרא. מה היה הדו-שיח המקורי בין בלעם לבין זקני מדיין? כמובן קשה מאוד לדעת. אבל מעניין שהחמור גם נמצא, כן? אצלנו הרי יש פה חמור בצירוף הראשון, החמור נמצא כמובן גם בסיפור של בלעם, הנה הוא מופיע כאן ויחבוש את אתונו, וכידוע בהמשך הסיפור, האתון הזאת מקבלת תפקיד ראשי ופותחת את פיה ומדברת, וזה סתם, זה מאוד מעניין, מאוד מעניין לנתח את הסיפור הזה של הבלעם והאתון והמלאך, המפגש המסתורי הזה שבו המלווים האנושיים של בלעם הולכים ונושרים מהסיפור, והוא נכנס לתוך שביל שהולך וצר, וכל הדימויים האלה הם כל כך ויזואליים וכל כך מטאפוריים, איך אתה לאט לאט מנתב את בלעם לעמוד הוא עצמו מול נפשו, ובסיטואציה הזאת עומד בן אדם, מלאך וחמור. והמלאך והחמור מתקשרים זה עם זה, והבן אדם לא רואה כלום. זה יופי של סיפור,
אבל באמת לעניין טוב, לכתובת של בילעם זה פחות רלוונטי. מה שקרה בסוף הסיפור, ואני פותח עכשיו את התנ"ך, וזה די מפורסם, אתם יודעים שבמחזור הברכות האחרון של בלעם, הוא לא מתחיל אותו כמו שהוא מתחיל את כל שאר הברכות, אני מדבר על ספר במדבר, פרק כ"ד, פסוק י"ד, ואתה הנני הולך לעמי, לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. וישא משלו ויאמר, ואין שום קשר בין המשל שהוא אומר מכאן והלאה לבין העצה לגבי העם הזה ועמך, אף מילה. ואנחנו נשארים בחידה, מה הייתה העצה? מיד בפרק הבא, פרק כ"ה, כן, הפרק נגמר עם זה שויקום בלעם וילך וישוב למקומו וגם בלק הלך לדרכו, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב ותקרנה לעם לזבחי אלוהיהן. אז יש לנו בפאור תקרית דתית קשה, ובנות מואב מפתות את הישראלים, ואגב זה מביאות אותם גם לעבוד עבודה זרה. האם יש קשר בין הפיתוי המיני לבין העבודה הזרה? על פניו, ספרותית, ודאי שכן. האם לפיתוי המיני עצמו יש תפקיד דתי? זאת כבר שאלה מעניינת יותר. אנחנו יודעים שהמקרא נלחם בהרבה מאוד מקומות נגד הפולחן המיני, שאולי ככל הנראה, היה קיים בכנען, אין לנו תיעודים ישירים לדבר הזה, יש לנו תיעודים לזה במקומות אחרים, אבל לא בכנען. לעומת זה, בפרק למד א', הדברים נאמרים בצורה יותר מפורשת, אחרי מסע העונשים נגד מדיין, מביאים איתם אנשי המלחמה שבויות מהמלחמה שלהם, ושם כתוב פרק למד א', פסוק י' ד', ויקצוף משה על פקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות, הבאים מצבא המלחמה, ויאמר עליהם משה, החייתם כל נקבה? הן הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל בהשם על דבר פאור, ותהי המגפה בעדת השם. אז כאן יש האשמה מפורשת, שבאמת כל הסיפור הזה של בעל פאור, הוא הצד בלעם. זה לא במקרה קרה אחר כך, זה לא איזשהו צירוף מקרים, אלא זאת הייתה הצד בלעם. להושיב שם את בנות מואב, שיפתו את ישראל, אבל הצירוף השני אומר אולי כל מיני דברים מעניינים, וזה באמת, הוא צירוף סתום לחלוטין, הוא הרבה יותר ברור, כמו שאתם יכולים לראות. יש בו פחות סוגריים מרובעים, הוא ברור יותר מבחינת הקריאה, התכוונתי. אבל הוא הרבה פחות ברור מבחינת המסר שלו. על מה רבי דודין? נקר ומדור, כל רטוב, נקר, נצר, נזכר במקרא, ואתה הושלחת מקברך כנצר נתעב, כתוב בישעיהו י' ד', אז נצר זה כנראה גופה. ירווה אל, יעבור אל בית עלמין, בית עלמין. אוקיי, בית עלמין הוא ביטוי דו משמעי. אנחנו היום מדברים על בית עלמין, אנחנו מדברים על בית עולמים, על מקום למנוחת עולמים, כי הולך האדם אל בית עולמו, כמו שכתוב בקהלת, כלומר בית קברות. אבל אי אפשר להתכחש גם למשמעות המיידית של המילה עלמין. יש לנו עלמה, רבי דודין, בשורה הראשונה, אז מי יודע לאן זה הולך הסיפור הזה? בית לא יעל הלך ולא יעל חתן שם. ורימה מן גדיש, פחזי בני איש ומן שוקי, פחזי בני איש, הפחזים בספר איוב זה אשכים. הלעצה בך להתייעץ או למולך להתמלך וכו' וכו', ואז אני מדלג עוד קצת תחת ראשך, תשכב משכבי עולמך או עלמך? האם מדובר פה על מוות או מדובר פה על מין? האם זה חלק מאותה נבואת פורענות? האם זה סיפור מותו של בלעם עצמו? או אולי, כפי שהשערה שאלה פרופסור אלכסנדר רופא כבר לפני שנים, מספרון קטן שהוא קרא לו ספר בלעם, זוהי הצד בלעם. אני הרי ניבטתי בצירוף הראשון על אסון גדול ועל חושך שיחסה את הארץ, והבלגן גדול בעולם החי וכולם יתרוצצו והכהנים לא ידעו מה לעשות. ואתם שואלים אותי בטח מה לעשות, אמנם זה לא ישתמר לנו בכתובת, אבל הנה התשובה, כן ישתמרה. תקימו מקדש עלמות, ותעשו שם מה שעשו בנות מואב. ופתאום כל הסיפור המקראי מקבל פרצוף אחר לחלוטין. אכן בלעם הוזמן כדי לקלל את ישראל. הוא לא מצליח לקלל, אבל הוא כן נותן את ההצעה שיכולה לעבוד. תקימו מקדש זנות, מקדש קדשות מואבי, וזה יעשה את העבודה. וזה אכן עשה את העבודה. פורצת מגפה במחנה ישראל. בלק יושב במחנהו, רואה שהעצה של בלעם אכן הועילה. מגפה גדולה פורצת במחנה ישראל, והם לא כובשים את מואב.
זה, כך הוא קרא את הסיפור מהצד שלו, אין לי ספק בזה. אנחנו קוראים את הסיפור מהצד שלנו, ואנחנו אומרים, אתה, לא התכוננו מעולם לכבוש את מואב, המגפה פרצה כי חטאנו, והחטא שלנו הוא חטא של עריות, אז אין שום קשר. וכך, בצורה נורא מעניינת, אנחנו יכולים לקחת את אותם אירועים, ולקרוא אותם הפוך לגמרי. אם אתה עומד בצד הזה, אתה רואה שהסיפור הזה הוא לטובתך, אם אתה עומד בצד הזה, אתה רואה שהסיפור הזה הוא לפי הערכים שלך. ובצורה נורא מעניינת, הכתובת גם כן משקפת את אותה הדילמה עצמה. איזה סיפור אנחנו קוראים פה? ומי ה... באמת מי האדם? נקודה האחרונה שאני אומר פה, היא שעכשיו אם אנחנו רוצים ללכת מהעסק הזה ולנסות לתארך את הסיפור המקראי, אנחנו נכנסים לדרך ללא מוצא. אני לא יודע אם אפשר לעשות את זה, פשוט בגלל כל השאלות שהעליתי בהתחלה. אם הסיפור הזה מתועד רק במאה השמינית, אז מתי נכתב ספר במדבר? מצד שני, מי אמר שהסיפור הזה מתעד סיפור של בו בזמן? בהחלט יכול להיות, דווקא בגלל שמדובר במקדש, שהוא מתאר מסורת עתיקה על דמות שהסתובבה פה לפני 300-400 שנה, שזה פחות או יותר זמנו של הסיפור המקראי. בקיצור, אני חושב באמת, זה אחת הדמויות באמת המרתקות במקרא, ובאופן יוצא דופן, לא מלך, לא שליט ולא שום דבר, והנה הוא מתועד לנו בטקסט חוץ מקראי, בצורה מאוד מאוד יוצא דופן. היה או לא היה, או שם המשל היה, וכל העסק הוא במראה הנבואה, מי יודע. אנחנו יכולים לעבור לשאלות. טוב, שאלה ראשונה של מני. סיפרת על חופרים הולנדים. איך מתנהלת מלאכת החפירה הארכיאולוגית בארץ ישראל על ידי גורמים מחוץ? האם הם לוקחים איתם לארצם ממצאים שמצאו? אז קודם כל, בואו נאמר, אומנם ארץ ישראל, אבל זה עבר ירדן המזרחי, כזה ממלכת ירדן, זה חוקים אחרים. החוקים בארץ, אם כיוון שהשואל על ארץ ישראל, דומים מאוד גם לשם, כולם מורשת המנדט הבריטי, יכולים לחפור גורמים מחוץ, הם מקבלים את הרישיון מהגורמים המקומיים. היום גם יכולים מוסדות אקדמיים מחוץ לארץ לחפור בארץ, הם צריכים לקבל רישיון חפירה מרשות העתיקות. רשות העתיקות בוחנת האם יש להם אפשרות, האם יש להם את הידע, האם יש להם את התקציב, הם מקבלים רישיון. החוק מחייב אותם להשאיר את כל הממצאים פה. הם לא יכולים לקחת איתם החוצה שום דבר. אלא ברשות, כמובן, לתערוכות ולדברים מהסוג הזה, בהשאלה. אבל בעיקרון, כל ממצא שנמצא פה באדמה, זה לא משנה מי חפר אותו, על פי חוק שייך למדינה, ורשות העתיקות היא אחראית על החוק הזה. גם אם בן אדם חופר בור לשתול אצלו עץ לימון, אצלו בגינה ומוצא מטבע, המטבע הזאת היא של המדינה. אז צריך לדעת את זה. אז זה גם מה שקרה שם. המשלחת הייתה הולנדית, הממצא כמובן נשאר בירדן. האוניברסיטה ההולנדית היא זאת שמפרסמת את זה, והיא זאת שמקבלת את היוקרה האקדמית, אבל החפירה עצמה והממצאים נשארים במדינת המקור. אוקיי, שאלה שנייה. יורם, בהשוואה להתפתחות הכתב בתרבויות מזרח אסיה, אפריקה ואמריקה, כמה משפיעה קדמה חומרית ותרבותית על תהליך יצירת הכתב? האם גם אצלם היה תיאור של צלילים על ידי ציורים? טוב, זה, אני לא כל כך שייך דווקא לשיעור הזה, אני אענה בזה באמת בקצרה. כן, בכל מקום זה התחיל על ידי ציורים, גם במזרח אסיה, על אפריקה ואמריקה אני מכיר פחות. אפריקה, אם אתה מכוון למצרים, אז כן. הכל התחיל בציורים, ואחר כך הציורים האלה עוברים או סכמטיזציה או איזושהי הפשטה, ועוברים לשלבים אחרים. יש מקומות שבהם זה נשאר ציור למושג, ויש מקומות, כמו בסין, ויש מקומות שבהם זה נשאר ציור לצליל, כמו אצלנו. כמה משפיעה הקדמה החומרית והתרבותית על תהליך יצירת הכתב? הסברה המקובלת היא שכן. כי בדרך כלל כשיש קדמה חומרית ותרבותית, נוצר צורך במנהל, ומנהל כבר מחייב באמת יכולת כתיבה. אבל שוב, אנחנו, זה השמות. איציק שטרברג, כיצד עשו תיארוף בפחמן 14 לטיח, האם היו בו מרכיבים אורגניים? כמובן, שכן. אתה לא יכול לעשות פחמן 14 על משהו שאיננו אורגני, ובטיח הרבה פעמים מערבים קש, ובקש יש פחמן. שמואל ירושלמי שואל, האם יזכורו שבלעם בכתובת הוא הוכחה היסטורית לכך שמשה רבנו אכן היה דמות היסטורית? לא. הוא אפילו לא הוכחה לכך שבלעם היה דמות היסטורית. אז לכן הוא לא יכול להיות הוכחה לשום דבר אחר. אל תחפשו הוכחות היסטוריות מדעיות לקיומם של דמויות מקראיות. חבל, לא צריך. לא צריך, אין צורך. הארכיאולוגיה לא יודעת להוכיח סיפור. הארכיאולוגיה היא עקבות חומריים של תהליכים, של תהליכים תרבותיים. עקבות חומריים של תהליכים תרבותיים. כל מילה פה היא בעלת ערך.
התהליך עצמו הוא כבר השערה והוא מודל שאנחנו מלבישים על העקבות, ולהגיע מכאן אל הסיפור שבמרכזו דמות בעלת שם ואפיונים פרסונליים, רחוק מאוד, ספקולטיבי מאוד, לא כדאי ללכת בדרך הזאת. הראל, החשיכה והחיות מזכירים במשהו את ברית בין הבתרים, שגם בה מדובר בהתגלות דרמטית. האם זהו מוטיב מוכר מהתקופה גם במקומות אחרים? בתיאורי אסונות בוודאי. לגבי בריתות אני לא בטוח בכלל. כל העניין של התגלויות דרמטיות, אני חושב שבאופן כללי המקרא הרבה יותר עושה דרמטיזציה מהתגלויות. יש תיאורי אפיפניה, מה שנקרא, תיאורי הופעות של אלים בכל מיני מקומות, בהמנונים, והם באמת מדברים על הטבע כולו שמתגאש ומתרעש, האם דווקא חשיכה וחיות פחות. צריך לומר שבעולם הפוליטאיסטי, הדו-שיח בין אלים לבני אדם הוא הרבה יותר יומיומי, והוא לא רק דו-שיח, הוא גם מגע גופני. אז מה שהמקרא כמובן יוצא נגדו בנחרצות, וזה חלק מהסיפור של הפולחן המיני שאנחנו ראינו פה. בני, לפי ביקורת המקרא, מה קדם למה, הכתובת או ספר במדבר? כששואלים לפי ביקורת המקרא, זה כמו להגיד מה היהדות אומרת. יש כל כך הרבה דעות. כן? ביקורת המקרא, קודם כל, אני לא אוהב את הביטוי הזה, ביקורת המקרא. בואו נדבר על מחקר המקרא, בסדר? ומחקר המקרא אוסף נתונים ומעלה השערות על הנתונים האלה. ספר במדבר בדרך כלל במחקר מקובל כיצירה יחסית מאוחרת של סוף ימי המלוכה, הכתובת מתוארכת למאה השמינית, הפער לא נורא גדול. כן, אז אבל שוב, יש לנו דעות שונות גם בעניין הזה, ומי שיכול אדם להיות חוקר מקרא ולהחזיק בהשקפות מסורתיות או אפילו אורתודוקסיות לגבי זמני יצירת ספרים, במיוחד אם הוא מקפיד הקפדה יתרה על הפרדה בין עובדות טקסטואליות לבין השערות שבונים עליהן. זו הקפדה שלא תמיד חוקרים יודעים לעשות, בעיקר בתחומים ההומניים. עדנה שמש שואלת, מעניין מאוד הקשר בין מין ומוות, האם יכול להיות שהוא כבר היה שם בטקסט השני? בהחלט יכול להיות. אני אומר יותר מזה, ככל שאנחנו יודעים על התפתחות הדתות, נאמר הצלמיות הראשונות והפולחנים הראשונים שאנחנו מתוודעים אליהם במחקר הארכיאולוגי, עוד לפני היות ההיסטוריה, עוד בפרה-היסטוריה, האדם קבר מתים בצורות מסוימות, שזה אומר איזושהי תפיסה, משהו רוחני על המוות, ומצד שני היו צלמיות פריון, כן? צלמיות של אלות שעברי הרביעה והפריון שם מודגשים מאוד, ודי ברור לנו שמדובר שם בפולחני פריון. הקשר קיים, והוא קיים משחר האנושות, עד שפרויד נתן לו שם מושגי, פסיכולוגי, כן? לשני היצרים האלה, וכל מי שיקרא היום איזושהי יצירת אומנות רצינית בכל מדיה שהיא, יפגוש את המפגש הזה שם בין המין ובין המוות. אין כמעט דת שלא מדברת על זה, כן, שזה לא משהו שעומד במרכזה, למעט דת אחת. אתם מכירים אותה היטב, זאת שאנחנו מדברים עליה. שהדבר הראשון שהיא אמרה זה שהמין והמוות לא שייכים לעולם האלוהות. והיא הדת היחידה שנשארה אומרת את זה עד היום הזה, סליחה, היא והאסלאם. כי הנצרות כן הכניסה את זה לשם. ברגע שאתה מדבר על האדם שנולד מרוח הקודש ומאישה, אתה מכניס את האלמנט המיני. זוהר שואל, ויחס את עין הארץ, האם זו מטאפורה של חושך, היא מקבילה לתיאור החושך בכתובת? אני מניח שכן. כן, מכסים את עין הארץ, והעין היא את עיוורת ולא רואה יותר שום דבר. אז פה יש לנו באמת את המטאפורה בצורה עוד יותר מפורטת. כן, השמש סוחרת את הארץ בעבים וחותמת את הסכר הזה, ובאמת יש חושך מוחלט. וכל הציפורים מתחילות לנדוד. טוב, עד כאן להיום. תודה רבה לכולכם. מחר אנחנו מסיימים את הסדרה, ובאופן מאוד יהודי ומאוד מקראי, הדמות האחרונה שנתעסק איתה מחר היא אנונימית לחלוטין. אין לה שום מפעלים היסטוריים. היא לא הרגה אף אחד, היא לא קיללה אף אחד, היא לא ברכה אף אחד. מדובר באדם שעבד בשביל לקבל את המשכורת שלו, ומישהו לא שילם לו אותה. מה יכול להיות יותר אמיתי מהכתובת הזאת, ואת הבחור הזה, שלמרות שכנראה היה חי חיים קשים, אנחנו נפגוש את החותם שהוא השאיר בהיסטוריה. אז להתראות לכולם, ונתראה מחר בבוקר.